שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על מושג קבלי שמדברים אותו בקבלה. מדברים על משהו שנקרא סיטרא אחרא. סיטרא אחרא זה צד אחר, אבל מציגים אותו בקבלה בצורה לא הגיונית. אנשים, אתה שואל אותו מה זה סיטרא אחרא, הוא אומר אני לא יודע בדיוק מה זה צד אחר, אבל הוא לא יודע בדיוק מה זה הצד הרע הזה, אוקיי, הצד האחר הזה. לא יודע להסביר אותו דרך החושים שלנו. אנחנו בקבלה חושית עוסקים במה שאנחנו יכולים לתפוס דרך החושים שלנו, אוקיי? אז בואו נראה האם אנחנו יכולים לתפוס דרך החושים מה זה סיטרא אחרא, אותו צד אחר. אנחנו יכולים לראות בחושים שלנו שיש שתי מערכות הפעלה שנמצאים פה בעולם. יש מערכת הפעלה טובה שמאפשרת ליהנות מבלי לגרום נזק לאף אחד. האדם שאוכל תפוח ומחזיר את הקליפה שלו כדשן לעץ, אז הוא לא נהנה אפילו על חשבון העץ, העץ מקבל בחזרה את הקליפה, אוקיי? הופך אותה לדשן, בגשם מחלחל אותה לשורש, השורש מניב אותה להיות פרי מחדש, הזנו את העץ בחזרה, שום דבר לא הלך לאיבוד, הפרי חזר שוב פעם, יש פה מחזוריות נהדרת, אוקיי? אז אנחנו אומרים למעשה שיש חוקים טובים, אוקיי? חוקים שמאפשרים ליהנות מבלי לגרום נזק לאף אחד, שאף אחד לא יסבול מזה בשום רמת חיים, אוקיי? שלא יגרם נזק לאף אחד. אנחנו יודעים שהדומם והצומח אין להם רגשות, הם לא סובלים, אבל אנחנו נסבול מזה. אם אתה פוגע בעצים או בצמחים, זה בסוף חוזר אלינו בבעיות באקלים וכל מיני דברים כאלו. אז יש חוקים שהם טובים, שמאפשרים ליהנות, ויש חוקים שמאפשרים להרוס ולהשחית ואז לסבול מזה. אוקיי, החוקים האלו שמאפשרים לסבול הם חוקי סטניות, חוקי השטן, אותו צד אחר שמדברים עליו, הסיטרא אחרא. אוקיי? והטענה היא שברגע שבן אדם מתנהג לפי חוקי האלוהים, הוא מחזק את הכוח של אלוהים בעולם, יותר טוב נראה בעולם. אוקיי, יותר אנשים טובים, יותר כיף לחיות, יותר סביבה תומכת, אוקיי? וברגע שבן אדם בוחר לעשות פעולה שלילית, פעולה רעה, אז הוא מושך לעולם סבל ויסורים, גם לעצמו, גם לסביבה, וגם הסביבה רואה עכשיו עוד יצור מעצבן ומציק ונוחל ואכזרי ודברים רעים ושליליים, זה ממש מוציא את החשק לחיות. אז ברגע שאתה תומך בסיטרא אחרא, ברגע שאתה עושה פעולה שלילית, אתה מחזק את הצד הזה הרע שאמורים לבטל אותו מהעולם בכלל. הוא אובדני הצד הזה, אוקיי? הוא לא אמור להישאר בעולם, זה צד שהוא אובדני. אתה שורף משהו, מקבל ממזה קביעה, נחנק, מת, זה אובדני, זה מאבד את תכונות טבעיות, זה מאבד את הטבע, זה צד שהוא לא אמור להיות בעולם. הוא היה בטעות, אוקיי? חיפשו לקיים ספירה של שלוש, יש שתי ניגודים ואחד באמצע שהוא לא זה ולא זה, זה כמו גבוה, בינוני ונמוך, טעים, תפל ומגעיל וכל מיני דברים כאלו, אוקיי, של שלישיות, בהיר, כהה וניטרלי, שתי ניגודים ואחד באמצע שהוא לא זה ולא זה, קדימה אחורה ואנכי שהוא לא קדימה ולא אחורה, אוקיי, זכר, נקבה ועקר, יש לנו את השלישיות האלה בכל מיני אופנים, פלג עליון, פלג תחתון, פלג אמצעי, בגוף שלנו, אוקיי, אז ניסו לקיים פה חוק של מספר מסוים שפשוט חוזר על עצמו בכל מיני אופנים. ואני אומר שאם אתה מחפש את הצד ההפוך מטוב שהוא מורגש, ההפוך מזה טוב שהוא עוד לא מורגש, ואז לא צריך את האיסורים. הבנו? טוב שהוא מורגש, טוב שהוא עוד לא מורגש, ונסבל, נסבל זה כמו תחושת רעב. אז אנחנו יכולים לתקן את המציאות, ובשביל זה אנחנו צריכים שכל האנושות יתאחד ביחד, לפעול לפי חוקי האלוהים. חוקי האלוהים זה לא התורה הכתובה. התורה הכתובה הרבה פעמים סותרת את חוקי הטבע. וחוקי הטבע, רק הבורא יכל לברוא אותם, אוקיי? אז הם בוודאי מייצגים את רצונו. החוקים הטובים מייצגים מה טוב, החוקים הרעים מייצגים מה רע, מה לא לעשות, מה יגרום לך לסבול, מה גורם כאבים, מה גורם מחנק, מה גורם כל הדברים השליליים. אז זה הכל חברים, ברגע שאתה פועל לפי חוקי השטן ואתה מגשים אותם, חוקים שליליים אתה מגשים בעולם, אתה מחזק את הצד של הסיטרא אחרא, זה כל הסיפור. זה ההבדל בין סיטרא אחרא לבין צד הקדושה, והצד של הסיטרא אחרא אמורים לבטל אותו. ואיך עושים את זה? פשוט מאוד, אנחנו צריכים סביבה תומכת, אוקיי? שהכל יהיה במרחק הליכה, שלא נצטרך כלי תחבורה מסוכנים ולא נצטרך תקשורת מסוכנת או אובדנית בחשמל ובכל מיני דברים כאלו, הכל יהיה באופן ביולוגי, אוקיי? טלפתיה וכל מיני דברים כאלו, וככה אנחנו בעצם מבטלים את הרע מהיסוד שלו. כל דבר שהוא מסוכן, אנחנו פשוט מאוד מבטלים אותו מהשורש בזה שאנחנו לא יוצרים סיכונים. לא יוצרים סיכונים, לא יוצרים דברים מיותרים, דבר שמיותר אנחנו לא נעשה אותו, ובעצם צריך לרחם פה על כל רמות החיים, דומם, צומח וחי, להתחשב בכולם, כי אם אתה תפגע בצומח, אתה בסוף תגרום נזק גם לחיות, אוקיי? אתה תגרום נזק בעיות באקלים, מוות, מחלות, איסורים, כל מיני דברים כאלו, אוקיי? בן אדם שמבשל צמח, למשל בשביל להפיק ממנו סוכר, הסוכר הזה יערוס אותך, למה? כי הרסת צמח,
הוא כבר לא צומח בגללך, אוקיי, הוא איבד מהתכונות הטבעיות שלו, זה יהרוס לך גם כן את הגוף. אוכל מבושל הוא אוכל אובדני, הוא גורם לגוף להרגיש כאילו מתקיפים אותו. אוקיי, בגלל זה אנחנו כבר התרגלנו להזדקן, אנחנו כולנו מזדקנים כי אנחנו אוכלים לא נכון, אנחנו מכניסים רע לגוף שלנו. אנחנו צריכים לעבור לתזונה פירותנית שמתחדשת דרך העצים, אוקיי, לוקחים את הקליפות, מחזירים אותם כדשן, כל קליפה לעץ שלה, ואז הפרי הזה עובר חידוש, אתה מקבל אותו פרי מחדש, הפרי הזה לא הלך לאיבוד, הוא עבר חידוש, אתה אוכל חומר מחודש, זה מחדש לך את הגוף. הנוזלים שאתה מקבל מהפירות, אחר כך יוצאים לך כשתן, השתן הזה אתה מחזיר אותו לעצים, אם קיבלת מתפוזים נוזלים, מחזיר את זה לעץ תפוזים, קיבלת ממלון, מחזיר את הנוזלים למלון, מה יקרה בשתן הזה? הוא הופך להיות דשן, המלון מקבל את הנוזלים שלו בחזרה, מחדש אותם, אוקיי? אתה פינית מעצמך חומר ישן שהיה לך בגוף, תאים ישנים וכל מיני דברים כאלו, חומר ישן שהגוף מפנה את הפסולת, העץ מחדש אותו, ואז אתה מקבל גוף חדש. ברגע שאתה אוכל פירות כאלו מחודשים שהעץ חידש אותם, זה מחדש גם אותך. אז זו הטענה שלי שאנחנו יכולים ככה לבטל את ההזדקנות מהעולם, בשביל זה צריך לא להשחית שום דבר ולא לבזבז אנרגיה ולהיות מושלמים, לא לאכול אוכל מבושל או עלים או גבעולים או שורש או כל מיני דברים כאלו שהם לא פירות. אוקיי, אנחנו צריכים לאכול דווקא פירות, או מה שיוצא דופן זה כבר לסרטון בפני עצמו. אז נתראה בפעם הבאה, למדנו מה זה סדרה אחרה, וזהו לבינתיים, יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. דרך חיים, ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם יותר מקום.